שלום חברים יקרים, זאת שרון מניוקום פיננסים החזרי מס. מה שלומכם? אתם ודאי מכירים אותי מעמוד הפייסבוק שלי, שרון החזרי מס, שבו אני עונה על שאלות שלכם, מעלה סטטוסים שקשורים להחזרי מס, ומקבלת המלצות ופרגונים מהלקוחות המקסימים שלי. היום החלטתי לעשות משהו קצת שונה, להקליט לכם קטע שמע. רבים מכם ביקשו ממני לשמוע את הקול שמאחורי המחשב. ואני מאמינה שמאוד חשוב שתדעו שאתם מדברים עם בן אדם שבאמת עוסק בתחום, ולא מישהו שסתם כותב סטטוסים. ולכן הקלטתי לכם את הקטע הבא. בטח שמתם לב בעמוד שלי שהנתון ש-90% מהשכירים במשק מקבלים החזר מס חוזר על עצמו חדשות לבקרים. הסיבה לכך היא שאצלנו במדינת ישראל שיטת המיסוי שונה מבמדינות המערב האחרות. בארצות הברית למשל, השכיר הוא זה שאוסף קבלות כל השנה, מדווח על הכנסותיו בדוח שנתי, ומשם נגזרים לו המיסים. בישראל לעומת זאת, המיסוי הוא חודשי, המעסיק הוא זה שמדווח על ההכנסות שלנו, ובאופן אוטומטי מהשכר שלנו מועברים המיסים חודש בחודשו לרשות המיסים. כך אנחנו נמנעים ממצב של חוב, ואנחנו יודעים שאנחנו משלמים למס הכנסה בדיוק את מה שאנחנו צריכים. אז אם הכל כל כך מדויק ומסודר, איך זה שכרגע בקופת האוצר שוכבים למעלה מ8 מיליארד שקלים של שכירים? התשובה לכך מאוד פשוטה, לפעמים אנחנו משלמים למס הכנסה יותר כסף ממה שאנחנו אמורים. אז מה הם הגורמים להחזרי מס? יש 3 גורמים עיקריים, הפרשים בטופס 106, נקודות זיכוי שלא מעודכנות בזמן, ודברים שהמדינה רוצה לעודד, כמו תרומות וביטוחי חיים פרטיים. מיד אפרט על שלושתם. במהלך השנה קורים שינויים שגורמים לנו לקפוץ במדרגת מס. לעתים אנחנו מקבלים דמי הבראה, שעות חג או שעות נוספות, הברוטו קופץ ואנחנו משלמים מיסים בהתאם, כי המיסים במדינה מדורגים. ככל שהברוטו יותר גבוה, כך אנחנו משלמים יותר מיסים. פרמטר נוסף שמשפיע על החזרי מס הוא נקודות זיכוי שלא מעודכנות בזמן. נגיד שלמישהו נולד ילד בשעה טובה, אז הוא מקבל עליו נקודות זיכוי, האב מקבל עד שהילד בן 3, והאם מקבלת עד שהוא בן 18. נקודות זיכוי מתעדכנות רק בתחילת שנה קלנדרית. בשנה עצמה שבה קרה השינוי נוצרים הפרשים. יש דברים שהמדינה רוצה לעודד, כמו ביטוחי חיים פרטיים או תרומה למוסדות או לאנשים נזקקים. ברגע שאדם עושה אחד מן הדברים, מגיע לו כסף בחזרה מכמות המס שהוא שילם באופן שנתי. אז בעצם מה אנחנו עושים? לנו יש 3 יועצי מס שיושבים על כל תיק. הם אוספים את כל הנתונים על כל שקל ששילמתם למס הכנסה ב6 השנים האחרונות, ומשם הם עושים חישובים, בודקים כל חוק, תקנה ונורמה, עושים בדיקה מאוד יסודית, ובסוף מחשבים לכם את הריבית וההצמדה. אז מה אתם עושים? נותנים את הסכמתכם לתהליך, סומכים עלינו, ומחכים עד חודשיים לכל היותר לתשובה שתשמח אתכם מאוד. לפרטים נוספים, חפשו שרון החזרי מס בפייסבוק, או התקשרו ל-052-583-4393. חג שמח ומועדים לשמחה לכולם.